ביי. חשבתי שעכשיו שאנחנו כל כך קרובים, אולי תארגני לי כרטיסים להופעה. בטח, כמה אתה צריך? 34. אתה יודע שיש כרטיסים באפליקציה. כן, ברור שאני יודע. וונדר של הופעות בהנגר 11 תל אביב ב-29 בדצמבר וב-1 לינואר רק ב-79 שקלים לכל ערב למצורפים לתוכנית ההטבות החדשה פולי וונדר. הורידו עכשיו. איזה וונדר.